יודעת שנפל, נסתכלו לכם תכף שכן משהו. אני תכף אראה לכם. אני אתן לכם רמז. מיילו, מורן וג'ונן. משפחת הרסוב. לא! משפחת? אנחנו נגנוב להם את המחשב! את כל העובדים! בבקשה, אל תאכזב אותי! שלום רב! קדימה תרימו את השלטים רחבות שנראה אותם! איזה מאמינים! אתם לא מבינים איזה אתגר הכנו לכם היום! אתגר כאן! ג'וזף, אתה מוכן? ג'וזף? אני פה, ג'וזף, אני פשוט תרים לגובה. וזה לא תהיה פעם ראשונה. וואו, מה כולם עושים פה? מה הוא לאתגר שלנו? תגידו שלום לג'וזף! מה זה? אני בשוק! יואו! מזל שהכנתי את הסופגניה הכי מטורפת בעולם. קדימה, ג'וזף, הסופגניה שלנו של האתגר. 3, 2, 1, טאדה!